día me vi de mi boda de nada, tenía dos bodas. Hello, Roger Saru. יכול להיות שהמצלמה, תראה לי עוד פעם, תראה לי עוד פעם. אני מהצד, אני לא באמצע, המצלמה היא לא מולי. המצלמה לא מולי. המצלמה לא מולי. ודבר שני, בגובה, יכול להיות צריך להנמיך אותי קצת. כן, כי אני נמוך יותר פה. לא יודע, תראה לי. בסדר, נו. יש מצב לתאי.
מוכנים? ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמה וירוויח. הערב להצלחת אליהו, מבשב, מבשב, מבשב ובני ביתו, שתרם את העולם, יזכה להצלחה מרובה. זיווג הגון לדוד מבשב בן אליהו ומאיה בדיאנה מהרה. לעילוי נשמת רפאל חיים בן רחל, רחל בת עזיזה, והורה יקרים יחיא זכריה בן עווד, ואימי הורתי רומיה בן תרומיה מהרה אמן. נוחתם עדן. תודה על העזרה לפעיל שופר ציון דן. הבה נתחכמה לו, פן ירבה, והיה כי תקרנה מלחמה, ונוסף גם הוא על שונאינו ונלחם בנו. שלושה היו בעצה אחת, בלעם, איוב ויתרו. בלעם יעץ, נהרג. איוב שתק, נידון ביסורים. יתרו ברח, זכו מבני בניו שישבו בלשכת הגזית בבית המקדש. כתב רבנו יונה בשערי תשובה, יש אנשים רבים חושבים כי אין עיקר האבדון והפסד הנפש זולתי בעבירות שיש בהם מעשה. זאת אומרת, הרבה אנשים חושבים שרק הם עושים עבירות באופן מעשי ממש, אז על זה יש אבדון ועל זה יש הפסד של הנפש. וכי אין אובדן נפש אלא איש אשר הוא טהור מחטאו במעשה, ובדרך העבירות לא הלך, וחדל מעשיית מצוות ומעשים טובים. אבל אחד שלא חוטא בסור מרע, והוא לא עובר עבירות והוא לא חוטא בנפשו, אבל הוא גם לא עושה מצוות ומעשים טובים, זה הם לא חושבים שהוא יאבד את נפשו לעולמים. הם אומרים, מי שחטא ממש בפועל, במו על ידיים מה שנקרא, אדם כזה ראוי לאובדן נפשו. אבל בן אדם שלא עושה שום עבירה, הוא גם לא עושה מצוות ומעשים טובים. נו, אז בשביל זה הוא יאבד את נפשו, הוא ילך לגיהנום בשביל זה. זה הם לא חושבים, וזה רוב האנשים ככה טועים. כמה יש לתמוע על איוב, שאיוב היה תם וישר. אדם כזה שהיה תם וישר, שעיד עליו הקדוש ברוך הוא, שאין צדיק כמו בכל הארץ, איך אדם כזה יודע בשתיקתו על גזרה אכזרית כזאת שצריך לטבע את כל ילדי ישראל ביאור? גזרה איומה ונוראה. ואיוב שומע, מה מתקסים עצה? מה בלעם יועץ לפרעו? והוא שותק. איך אדם תם וישר שותק ומודה בשתיקתו לגזרה האכזרית הזאת? תזכה למצוות. אם הוא פחד לנפשו להוכיח את פרעו הרשע על פניו, לא היה לו את הכוח לקום ולהגיד לפרעו תוכחת על המעשה הנתעב, אז לכל הפחות יכול היה לברוח כמו שעשה יתרו. יתרו ברח. איוב בשעה שבאו עליו יסורים היה
מכחיש שיש השגחה עליונה. מאמר שהעולם נמסר בידי המזלות, דהיינו הכוכבים והמזלות, כמו שבאר הרמב"ן. ולמה הוא הגיע למסקנה הזאת? כי הוא אמר, לא יכול להיות שצדיק כמוהו צריך לסבול. איך יכול להיות שצדיק כמוהו צריך לסבול? ואם הוא התנגד לסבלם של אנשים נקיים, למה לא כאב לו על רציחתם של ילדים חפים מפשע? אז אם הוא מתנגד לסבל של אנשים נקיים כמוהו, הוא אמר, אני צדיק, לא יכול להיות שאני מקבל עונש בהשגחה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בחר להעניש אותי. אם אני נקי, מה פתאום שהקדוש ברוך הוא יעניש אותי? לא יכול להיות. לכן הוא הגיע למסקנה שהעולם מסור ביד הגלגלים והמזלות, וממילא מה שבעליו זה מדרך המזלות. זה לא בגלל שבחשבון נתנו לו. אז אם הוא סבר שצריך להתנגד לסבל של אנשים נקיים, למה הוא לא קם על הרציחה של ילדים חפים מפשע? הרי ודאי שילדים לא חטאו, ולקחת תינוקות כשנולדו ולשקע אותם, להטביע אותם ביאור, זה ודאי לא היית צריך להסכים, כי הרי על עצמך לא הסכמת. למה לאחרים כן? ואם משום שהוא חזה בכוכבים שנגזר על ישראל להשתעבד במצרים, כמו שאמר הרב אבן עזרא, איך ישלים כל כך מהר עם שלטון הכוכבים? והוא בעצמו לא האמין בזה. וכל זה עד אשר חזה מבשרו ייסורים רעים שבאו עליו. אז קודם הוא לא האמין במזלות, אבל כשזה בא עליו לא הייתה לו ברירה, כי הוא לא רצה להאמין שזה הולך על פי הצדק, כי אם הוא תם ישר, מה פתאום יש לו איסורים? ואם הוא התעמק למצוא שנגזר על אברהם גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם, אם כן היה יכול להצדיק גם את האיסורים שלו. אם אברהם על ארבע מילים שאמר, במה אדע כי ירשנה, 400 שנה זה עלה לזרעו להיות בגלות, אז אם אתה מאמין בזה, תאמין שגם אתה, אם פלטת רק כמה מילים, מגיע לך איסורים. שאולי מאיזה חטא מדורות קודמים הוא נענש. שהרי הדורות שנענשו זה לא הדור של אברהם, זה לקח כמה דורות עד שהם נענשו, אז אולי אתה גם כן סובל מדורות קודמים. וזה כמו שכתב הרמב"ן, שיסוריו באו עליו באמת מצד סוד העיבור והגלגול. הרי הוא היה גלגול של תרח, אבי אברהם, ואנחנו רואים שדבר זה לא עלה בדעתו בכלל לחשוב, עד שאליהו חברו, שזה היה אליהו, הוא שאמר לו את זה. אלא באור העניין שאיוב היה נזהר לעשות, שלא לעשות שום עבירה בידיים, לא לעשות עבירות בפועל, אבל לא היה אצלו סנוי הרשע כל כך שיוותר על עמדתו הרמה. ועל זה כתב רבנו יונה, המתחבר לרשע, לא עושה רשע, רק מתחבר לרשע, לא דיו אשר לא יוכיחהו בשבט פיו, והרחק ירחיקהו, אבל כמו חבר יקריבהו. מי שמתחבר לרשע, אז יש כמה בעיות.
אחד, הוא לא מוכיח אותו, והוא לא מצליף בו בשבט פיו, להגיד לו שדרכם מאוסות, הוא גם לא מרחיק אותו, אלא מתקרב אליו כמו חבר. והצדיקים מאוס אם עשו את הרשע. צדיק לא יכול לסבול להיות במחיצת רשע, או במקום של רשע, הוא לא יכול. וכבר הקדמנו להודיעך בער היטב כי רבו דרכי מוות הנמצאים אל המתחבר לרשע. זאת אומרת, רבנו יונה מרבה להסביר כמה רע למי שמתחבר עם הרשעים. עכשיו, השוחד של השררה, מי שיש לו תפקיד, שר, חבר כנסת, איש ציבור, מי שיש לו שררה, השוחד של השררה והעושר עברו את עיניו ותשתשו את מבטו מלראות את האמת. חשבו בטעות שמספיק לו שהוא שותק. הרי הוא היה מהיועצים של פרעו. זה תפקיד בכיר מאוד, מעצמה ששלטה בכל כיפת העולם. זה כמו רם עמנואל, שהיה יועד שלו במבה. אז זה תפקיד רם ונכבד, והשררה, והשוחד של השררה, והעושר, מעברים את העיניים ומטשטשים את המבט מלראות את האמת. והוא חשב איוב, בטעות, שמספיק שהוא שותק, והוא לא אומר כלום על הגזרה, להרוג את כל הילדים. ובזה את נפשו הוא הציל. ומה אכפת לו אם פרעו החליט להיות רשע על פי עצת בלעם? הוא שותק, זה מספיק. אבל מחמת זה שהוא לא מחה כמו יתרו בזה שברח, ושתיקתו נחשבה להודעה, הוא נחשב שותף בגזרה והובאו עליו ייסורים. אתה ראית שמוציאים להורג תינוקות ולא היה אכפת לך? והאימהות זעקו והאבות זעקו, לא היה אכפת לך? אתה תזעק מייסורים, ייסורי איוב. ימותו לך 10 ילדים ביום אחד. אתה תפסיד את כל הכסף שהיה לך, את כל הרכוש, הוא היה עשיר אדיר. ואתה תהיה מוקש חין שתתגרד כל הזמן בייסורים מכל הפצעים במוגלות של כל הגוף במשך שנה. גירודים, גירודים, איומים, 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 איומים. ואתה תצעק מהייסורים. אתה לא שעית לצעקתם של ההורים, אתה תצעק כמוהם. בוודאי שאיוב היה במצב קשה מאוד. והוא היה צריך לבחור בין בריחה לבין שתיקה. אבל אם היה מתעזר ביראת שמיים, עוזר אומץ ביראת שמיים, היה יכול להציל את עצמו. ומזה נוכל להבין למה זכה יתרו לשכר כל כך גדול להיות שבניו יהיו מיושבי לשכת הגזית בבית המקדש. משום שהוא לא פנה אל הפניות האישיות שלו להישאר בתפקיד במקומו. הוא ויתר על התפקיד וברח כל עוד נפשו בו. אז לא זכית להישאר אצל פרעו, זכית שבני בניך ישבו בבית המקדש. והפקיר את הכל יתרו כדי לברוח מהרשע ומחברתו, ולא לחשב מהיועצים לרצח של ילדי ישראל. הכוח הזה גרם שבניו יהיו נמנים על הסנהדרין לשפוט את ישראל, משום שהכרת האמת היא דרושה מאוד להיות אלה שיושבים על מדין, דהיינו
על המשפט. כתב חובת הלבבות בשער הבחינה פרק ג' כי העולם מחובר מגשמיות ורוחניות ומעורבים וממוזגים, שכל אחד עוזר לחברו, כמו הנפש והגוף בבעלי חיים. מסימני החוכמה בבריאה ניכרים הם באופנים שונים. החכם המבין בורר לעצמו מן העולם את הידיעות הרוחניות שבעולם. זה מה שהוא עושה. הוא משתמש בכל הידיעות הרוחניות כסולם לעלות במדרגות. והחכם רואה בעולם הזה וקנייניו שזה רק מקום להכנת צדה לעולם הבא. אז החכם מבין לברור בין הטוב לרע. הטוב זה הרוחניות, כי זה הישארות הנפש לנצח, והקניינים הגשמיים זה לפרק זמן קצר שעוזבים כאן. והוא מבין שזה רק כלים שבעזרתם אפשר להשיג יותר רוחניות. זה הכל. זה החכם. השכל מתעלם מסימני החוכמה אשר בו, ומשתדל בכל יכולתו להרבות קניינו, ומתעלם מעניין אחריתו. אז הטיפש מה עושה? הוא בדיוק ההפך. הוא לא משתמש בעולם כסולם לעלות, אלא לרדת. והוא לא רואה את סימני החוכמה שנמצאים בעולם. הוא משתדל רק להרבות קניינים, ומתעלם מעניין האחרית, מה יהיה בסופו. הכל תלוי במידה שאדם מוכן למסור את נפשו עבור האמת, ולהפקיר את הכל כדי לא להסתבך בכזב. יתרו היה מוכן למסירות נפש עבור כוונתו הרצויה של דרישת האמת. לכן זכה שיעזרו לו מן השמיים לשפר את מעשיו. ולכן הוא זכה לשוב בתשובה גם. יתרו כי הוא חיפש את האמת תמיד. לכן כל עבודה שהוא ראה שאין בה ממש זרק אותה. ניסה משהו אחר. עד שהוא נתוודע שיש אלוקים. אבל זה רק בגלל שהוא היה איש אמת. הוא טעה בדרך עד שהגיע אליה. אבל הוא חיפש את האמת. וכן מלך הכוזרים. הכוונה שלו הייתה רצויה. המעשים לא. אבל הוא לא ידע מה צריך לעשות. לכן זיקו אותו מן השמיים. ושלחו לו מלאך בחלום שיראה לו שהמעשים שלו לא היו רצויים ומה עליו לעשות כדי שיהיו רצויים. והסבא זיכרונו לחיי העולם הבא היה מקשה. גם אצלנו לכאורה הכוונה רצויה, אז למה אנחנו לא זוכים לסיעתא דשמיא שיבוא מלאך בלילה וינחה אותנו בדרך אמת? אם הכוזרי רצה לעשות את האמת, למה הוא שהיה גוי זכה? ואחרי שהוא הכיר את האמת הוא גייר 6 מיליון כוזרים. למה אנחנו שלכאורה אנחנו שואפים לאמת, לא מתגלה לנו מלאך בחלום ואומר לנו אם מעשינו רצויים או לא? והוא בער בעצמו. הכוזרי הייתה כוונתו רצויה עד שהיה מוכן למסור את נפשו, למסור את נפשו להוציא לפועל את כוונתו שתהיה אמת. אבל הוא היה טועה רק. לכן הוא זכה שיורו לו את האמת על ידי החבר. אבל אנו, אם כי כוונתנו טובה ורצויה, אנחנו לא מוכנים להפקיר עבורה הצלחות של העולם הזה. ואף לא הדמיון של תענוגי העולם הזה, כי לא תמיד יש הנאות, לפעמים יש רק דמיונות של העולם הזה.
אז אם כן הרצון אצלנו שטחי, אז יטריחו מלאך מן השמיים לבוא לגלות לנו מה האמת, אם אנחנו לא מוכנים למסור את נפשנו בשביל האמת. הוא היה מוכן למסור את נפשו על האמת. לכן בא מלאך והודיעו. ובאמת מה הוא עשה? הוא הסתפק באמת לעצמו? הוא לא הסתפק לעצמו. הוא דאג שכולם יכירו את האמת. והוא גייר 6 מיליון מבני עמו. אנחנו לא מחפשים את האמת. לכן אין מלאכים אצלנו. גם לא בחלום. אמר רבא, ביקש איוב לפתור את כל העולם מן הדין. זאת אומרת, היה לו טענה שעם זה הוא פותר את כל העולם שלא יבוא עליהם עונש. מה הוא אמר? אמר ריבונו של עולם, בראת גן עדן, בראת גיהנום. זה אתה בראת. בראת צדיקים, בראת רשעים, אופ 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 אופ, תשמעו מה אומר. אתה בראת צדיקים, אתה בראת רשעים. מי מעכב על ידך? מה ענו לו החברים שלו של איוב? אף אתה תפר יראה לפני אל. ברא הקדוש ברוך הוא יצר הרע, ברא לו תורת ולין. זאת אומרת, אתה לא יכול להשתמש בטיעון הזה ואתה לא פותר את אף אחד מכלום. הקדוש ברוך הוא ברא יצר הרע, מי שרוצה נשמע לו, מי שלא רוצה לא נשמע לו, והתורה זה התבלין. על ידי התורה אדם מתגבר על יצור הרע. איוב כפר בבחירה. הוא רצה לומר שאין בחירה, האדם נברא מתוכנת, והוא טען שרשעים מוכרחים לחטוא. אבל החברים שלו השיבו לו שעל הרשעים לתקן את עצמם על ידי תורה. גם אם לאדם יש נטייה לרע, אז צריך לדעת שהתורה יכולה להוביל אותך לטוב הגמור, בתנאי שתהיה נכנע לתורה. וכבר באר הגאון רבי ישראל סלנטר זכר צדיק ברכה, שהכוונה במיוחד היא איזה תורה? לימוד המוסר. כל מה שיותר יגביר את כוח היראה, יותר יבין את כוח הבחירה המסורה לאדם. כל מה שיותר יגביר את כוח היראה, יותר יבין את כוח הבחירה המסורה לאדם, שנותנת לו אפשרות לצאת מתחת המזל ולהינצל בכל המצבים. אם האדם אינו רוצה לסחב אחרי פגעי תבל ללא בחירה, עליו להגביר את היראה, ובזה יהיה שליט על גורלו. יש אנשים שהם רוצים לומר, אני לא עושה עבירות מהבחינה שלו, אני גם לא עושה מצוות, אבל אני בן אדם טוב. ובזה הוא חושב שגם אם הוא לא יקבל גן עדן, גיהנום ודאי שלו. ככה חושבים. אבל מה לעשות שהעולם לא יפקר, והקדוש ברוך הוא הוריד תורה במיוחד על מנת שאדם יתגבר על יצור הרע. ואם אתה מתעלם, אתה מתעלם מעצמך, לא מהתורה. לכולם יש את השאלות על מה נברא העולם, מה אני עושה פה, מה יקרה שאני אפטר, מה יהיה אחר כך, מה קורה. כולם יש להם את השאלות. ואיפה הם מחפשים את המסקנות? בלבבם. חייבים בסופו של דבר להגיע לתורה ולקבל את ההבנה. כי בחיי החומר אין תשובות. לפרופסורים ודוקטורים אין תשובות. מהיסטוריונים וגיאוגרפים אין תשובות. לכלכלנים ואסטרטגים אין תשובות.
רק מי שעוסק בתורה יש לו תשובות. למה באת לעולם? רק לחכמים יש תשובות, אבל מי שלא אין לו תשובות. במשך שנים שאלתי את השאלה, למה באת לעולם? תנו לי תשובה חילונית לא דתית. שנים לא ענו לי. אז הגיע לאיזה קיבוץ מכחד, שאלתי אותו, התחלתי לדבר איתו על החברה שמחירות, עשיתי לו רעיון, אז שאלתי אותו, אתה מאמין שיש אלוקים או אין? אז הוא אומר, מה, הוא לא מבין איפה השאלה נפלה עליו פתאום. אז אמר לי, לא מאמין באלוקים, למה? אמרתי לו, בוא תראה, אני אתן לך עכשיו סרט של מחירות, אשים אותך בחדר לבד, תראה את הסרט של מחירות, זה סרט שיחשוב אותך מאוד עבודת מחירות שלך, כי אני שלה, החלטתי אותו לחדר, שמתי לו את הסרט בראשית נקודת במחשבה. אז הוא רואה, והוא לא נעים לו ממני, כי אני אבוס, וזה, אז הוא יושב וראה את הסרט, לא? אז אני חזר אליו אחרי חצי שעה, אני אומר לו, נו, רונן, איך הסרט? הוא אומר, זה סרט על בית, שלא על מחירות. אז אמרתי לו, כן, כן, אבל יש אלוקים עליהם. הוא אומר לו, מפה הוא מוכח שיש. אמרתי לו, אתה רואה ככה, אני רוצה שתמכור בעגלות. ככה הייתי עושה לעובדים שיבואו וככה, גם היינו מכניסים אותם לדעת בדרך ככה פתיח. אשריך, אשריך. דרישת שלום לרב בחרך, ברוך תהיה ותצליח בלימוד התורה תמיד. אמן. תודה, תודה. כן, אז שמעתם את הדברים ואתם מבינים מה נאמר פה. כן, שאלה נוספת. תן לבחור פה שורה שנייה. תסלחו לי שאני משתעל מדי פעם, אבל אני לא מרגיש כל כך טוב. אמן. רפואה שלמה, כבוד הרב. תודה. ברוך הבא. קוראים לי עוז. ראיתי סרטון באינטרנט. סרטון הסברה של הרב על גיוס של החרדים. המנצחים. נכון. יש שם חלק שאתה מדבר על שבט לוי שהיה במצרים. נכון, בארץ גושן. נכון. והתורה עברה בעל פה. ומה שהם ידעו בתורה היו מעבירים אחד לשני. לכן לפני שירדו למצרים, יעקב אבינו שלח את יהודה להורות גושנה. אומר רש"י, לפתוח בית תלמוד. והם ישבו ועסקו בתורה בארץ מצרים לפני נתינתה. בעל פה. ושם בגלל שהם לא יצאו כמו כל בני ישראל, בשעה שפרעו יצא עם הלבנה עליו והראה להם דוגמה אישית איך הוא מתעסק בחומר ובלבנים, והם נשארו לשבת בכולל כמו שאומרים לעסוק בתורה, מי שיצא נתפס לעבודה, מי שלא יצא לא נתפס. אז אלה שנשארו, נשארו 210 שנים מבלי לעסוק כלום, ופרנסו אותם ישראל. תודה רבה כבוד הרב. תודה גם לך. תן לבחור שם. שלום וברכה. עובד. אני באתי כאן כי בזמן האחרון אני רואה שאנחנו נכנסים לאט לאט למצב שאנחנו מתקרבים, הולכים ומתקרבים לסכנה גדולה מאוד. ואני למעשה כבר הזהרתי מזמן על הסכנה הזו, עוד לפני שבכלל דיברו עליה. אז קודם כל בואו נראה את זה. כן. עת צרה היא ליעקב וממנה יבשע. אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה שלושה מפלגות שיצטרכו לעמוד בפרץ ברגע שיתחיל הגזרה שירצו לכפות בכוח על כל גיוס החרדים לצבא. עכשיו אני הבאתי כאן בעיקרון איזשהו דיסק און קי שבתוכו אני מביא בעצם את כל המהלך שעלול לקרות ומה אנחנו יכולים לעשות למעשה כדי למנוע אותו, אם ירשה לי כבוד הרב. בהשוואה כרגע עוד לא, דבר אתה בעל פה. אוקיי, הבנתי. אוקיי, הגמרא במסכת ברכות אומרת, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. יש לנו שני מלחמות בדור.
מלחמה ראשונה היא למעשה מלחמה פנימית, שבה בעצם אנחנו נמצאים בצרה שבתוך העם. מלחמה שנייה זה מלחמה חיצונית, שבה כל אומות העולם רוצים להילחם בנו. הגמרא מביאה כמובן ראיות לדבר. היא אומרת, יש לנו קודם כל על המלחמה החיצונית, אומר דוד המלך, למה רגשו גויים ולאומים יהגו ריק? דוד המלך אומר, מה, גויים כל הזמן מתרגשים, חושבים שהם יכולים לנצח אותנו. אבל לנו יש הבטחה, כל כלי יוצר עלייך לא יצלח, וכל לשון אשר תקום איתך במשפט תרשי. ככה אומר בעצם דוד המלך. על המלחמה הפנימית אומר דוד המלך, השם מה רבו צרי, רבים קמים עליי. בכל מקום שכתוב צרה בתורה, הרי זה סכנה של ממש. מה שאתם רואים כאן זה גם כן צרה. את צרה היא ליעקב. למה? בצרה משתתפים שלושה. צדיק זה הצדיקים, רש זה הרשעים, והאי זה הקדוש ברוך הוא. אם אנשים באים למשל לפגוע בצדיקים, מי רודף אותם? הרשעים, אלו שלא רוצים שהם ילמדו תורה. אז בא הקדוש ברוך הוא, ומכה את הרשעים על זה שפגעו בצדיקים. לכן צריך להיזהר מזה מאוד מאוד. עכשיו אני אחזור לפסוק של דוד המלך, ואני הולך לפרק לכם אותו. אז דוד המלך אומר, השם מה רבו צרי, מה רבו צרי, ראשי תיבות מרץ. מה רבו צרי. דוד המלך אומר, יש מפלגה שהיא מקום המדינה, מנסה כל הזמן לאט לאט לעקור את עולם התורה, וקוראים לה מרץ. אומר דוד המלך, רבים קמים עליי, רבים, זה לא רק מרץ. יש עוד אנשים, כמו למשל, אם אתם שמים לב, יש לנו את עכשיו יאיר לפיד, שינוי, עתיד, עוד כל מיני מפלגות כאלו ואחרות. אומר דוד המלך, השם הרבו צרי, רבים קמים עליי, רבים קמים עליי, אנחנו יש לנו רקע, רבים קמים עליי. יש לנו רקע של 3,300 שנה. רקע כזה אי אפשר, אי אפשר פשוט מאוד לבטל. זה היסטוריה של עם ישראל. אבל אלה שהולכים הפוך, שרוצים לעקור את התורה, אז אתם רואים שזה עקר. עליי קמים רבים. עקר, רוצים לעקור את התורה. אז מולם אנחנו נצטרך להתמודד, וזה בעצם מה שאני גם בא לומר לרב. כל שלושת המפלגות האלה יצטרכו להתמודד, כי זה לא פשוט כל כך. הם ינסו פשוט קודם כל את התקציבים של הישיבות להרוס, הם ינסו גם כן לבטל את הישיבות לגמרי, ויש הבדל בין לעקור לבין להחריב. הגמרא במסכת ברכות אומרת על להחריב, אז היא אומרת ככה, אוי לבנים שבאבונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את החלי והגליתים לבין אומות העולם. החרבתי את ביתי בית מקדש ראשון, שרפתי את החלי בית מקדש שני. החרבתי את ביתי בית מקדש ראשון, אז אתם רואים שאחרי שני הבתי מקדש שנשרפו ונחרבו, יש תקומה, יהיה בית מקדש שלישי, כי יש כותל. אנחנו יכולים לראות שהכותל זה שרית, בית מקדש שלישי. אבל אחרי העקירה, זה מה שהם רוצים לעשות, הם לא רוצים להחריב את עולם התורה, הם רוצים לעקור את עולם התורה, אז אחרי העקירה אין תקומה, וזה מה שהם מחפשים לעשות. ולכן חשוב שהרב ידע שעל הדבר הזה צריכים שיהיה לשלושה מפלגות הללו, בעיקר גם לכוח להשפיע, שהרב לא סתם משמיים הביאו אותו לדבר הזה, ולא סתם אני גם אמרתי את זה אז באותה תקופה, יש צורך שיהיה כמה שיותר מנדטים, משום שאם ציפי לבני ויאיר לפיד וליכוד ואולי גם בנט, אנחנו לא יכולים לסמוך עליהם. אם הם יתאחדו וילכו, ואתם שומעים כבר שהם רוצים לעשות בלי חרדים, אם הם יעשו את זה, אין ספק שאנחנו נמצאים בצרה צרורה, והצרה הזו יכולה להגיע אחר כך על ידי שתבוא מלחמה. כי אם אנחנו לא נשמע, יבוא אחר כך מלחמה. ככה זה הקדוש ברוך הוא, מה שאמרתי לכם, הקדוש ברוך הוא ירדוף את הרשעים שהם רודפים את הצדיקים. זה מה שרציתי לומר לכם, וזה מה שרציתי לומר לכם. תודה רבה, תודה רבה. כן, תן לה, זה בחורה או גבר? בחורה, כן. לא, בדורנו אי אפשר לדען. כן, תחליף לי. טוב, שלום. שלום. קצת פחד במה, אז תסלח לי. מה אמר? יש לי קצת פחד במה, אז תסלח לי אם אני אגמגם. טוב, אני גדלתי בבית חילוני, ואני עכשיו עושה שנת שירות בלוד, וכל פעם שאני אומרת שאני לא מאמינה באלוהים, אז
מתפלאים, ורציתי לדעת אם בכל זאת יש לך משהו לומר לי. כן. איך את חושבת שנוצר העולם? אין לי תשובות. ואם תחשבי, את תגיעי למסקנה כלשהי, הגיונית? אין לי תשובות להכל, לא. לא. האם דבר שהוא מאורגן, זה מסביר שיש מישהו שארגן? כן, משהו ארגן את זה, כן. האם המצלמה הזאת המשוכללת, זה ברור שמישהו עשה אותה? נכון. העולם יותר משוכלל ממצלמה. כן. אז ברור שמישהו שהוא גדול מן העולם עשה את העולם. מישהו, משהו, כן. משהו כן. יצר את העולם. עכשיו תקריא לו באיזה שם שאת רוצה, זה לא מפריע לי כרגע. ברור שהוא גם חכם, נכון? כן. כי העולם מלא חוכמה. וחכם לא עושה דברים ללא תכלית. נכון? כל מה שעושה חכם עושה לתכלית מסוימת. ואם מי שעשה את העולם עשה אותו לתכלית, אם הברואים שלו לא ידעו מה התכלית, אז לא תצא התכלית. זה לא שווה כלום. זאת אומרת, אם ימכרו מצלמות ולא יסבירו איך מצלמים, אז זה נקרא שעשו מצלמה ללא תכלית, כי אם אף אחד לא יכול להשתמש בזה, אז זה להבל ולהריק. אז מוכרח שיהיה הנחיות, שיהיה הוראות יצרן. לכל מוצר יש הוראות יצרן, נכון? אז מי שברא את העולם, הוא צריך להשאיר הוראות יצרן, בשביל שידעו מה הוא רוצה בעצם, מה אתה רוצה שנעשה. ובשביל זה הוא צריך לתת את ההוראות. מי שברא את העולם התגלה במעמד הר סיני, נתן הוראות יצרן, שזה נקרא התורה, ובתורה יש מצוות לכלל האנושות, לכל החיים, לכל התקופות, מהבוקר עד הערב מה צריך לעשות. עכשיו הוא לא רק התגלה ואמר בקולו, אני השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, אחרי שהוציא את עם ישראל ממצרים באותות ומופתים, עם 10 מכות למצרים, ובקע להם את הים, אז הוא התגלה ואמר, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, הוא מדבר מלשון נוחה, הוא נתן את התורה הכתובה בכתב אלוקי, והוא מנבא את הנביאים, אנשים בדרגה רוחנית גבוהה, הוא נותן להם גם נבואה שהם יכולים להגיד עתידות עד סוף הדורות. בשלושת הדרכים האלה התגלה הבורא שברא את הבריאה, ומאז אנחנו יכולים לראות שכל מה שאמרה התורה הכל התקיים. ועל פי זה אמרתי הרבה דברים טרם היותיו, ואחרים הם נתקיימו. זו ראיה מוחלטת למציאות הבורא, המתכנן והמסדר של כל הבריאה כולה. אוקיי, תודה, היה לי מעניין. תהיה בריאה. כן. כן, שאלה נוספת. דרך אגב, הוא דאג לך שיהיה לך שירות לאומי בלוט, כדי שאני אגיע ואני אסביר לך את זה. כן, בסוף אתה רוצה לשאול שם בסוף, תן לו בסוף. ליד הקיר. ערב טוב לכבוד הרב. ערב טוב. השאלה שרציתי לשאול זה מחזירה בחזרה למפלגה. שואלים שאלה כזאת הרבה מהחבר'ה שלנו, אני לא אפרסם באיזה יישוב אני גר, אבל יש לנו שאלה מאוד חשובה. איך ברור לכבוד הרב שהחבר'ה שהרב שולח הם אכן יצייתו לרב? או שאם יש לרב בכלל איזה אחיזה כזאת שהם לא ישנו מכל מה שהרב יגיד להם? קודם כל בחרתי אנשים שאני מכיר שנים רבות ושהם פועלים בתחומים שונים שניסיתי אותם בהם. זה אחד. שתיים, החתמתי אותם על הסכם מחייב באופן שהם יפסידו הרבה אם יעברו על הדברים.
שלוש, הבטחתי להם אישית שאני אטפל בהם אם הם יסטו מן הדרך. זאת אומרת, הם יהיו הפרויקט שלי. מאוד מספק. כן. שאלה נוספת. אני ראיתי אותו, אבל רגע, תכף, רק שנייה, יש פה בחור בשורה הראשונה. תן לו. כן? תודה רבה. שלום כבר. יש לי שאלה. אתה, יש הבדל בין ידיעה לאמונה, נכון? כן. טוב, בתקופת התנ"ך השם התגלה למשה רבנו, לשמואל הנביא ולעם ישראל במעמד הר סיני. הם עשו חטאים למרות שהוא התגלה אליהם במדבר. כל פעם חטאו והשם העניש אותם. ואיך אתה מצפה שהיום נאמין שאלוהים קיים אם בתקופת התנ"ך עבדו אלילים, יחיסו את השם? הבנת את השאלה, הרב? מה זה? מצוין. עכשיו, זה שיש אלוקים, זה לא שולל מהאדם את האפשרות לחטוא, כיוון שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם בחירה. ולכן, עם ישראל, כשיצר הרע תקף אותם, והם לא היו חזקים מספיק, הם נכשלו. זה לא מספק אותי, הוא התגלה אליהם, היום הוא לא מתגלה. ואם הוא התגלה, אז מה? כשהוא התגלה למשה רבנו, אז משה רבנו במשך שבוע ימים התווכח עם הקדוש ברוך הוא אם הוא ילך לשליחות או לא ילך לשליחות. והקדוש ברוך הוא מדבר איתו, והוא נותן לו אפשרות להתווכח איתו, ויש מסע ומתן, והוא אומר לו אני כבד פה ואני כבד לשון וכל אחד מהשוק יותר טוב ממני, וגם אני אפגע באחי הגדול, והוא אומר כל מיני טיעונים, והקדוש ברוך הוא מדבר איתו שבוע ימים. איך זה? לך ברור שאם היה מדבר איתך השם מיד היית עושה הכל, נכון? הייתי עושה הכל, כבר. ברור, אתה רואה, כי בגלל זה אתה לא משה. אבל בכל אופן... לא הבנתי מה הקשר, אבל... אני אסביר לך מה הקשר. שמי שמכיר את הקדוש ברוך הוא מבין שהקדוש ברוך הוא נותן גם אפשרות להגיד אחרת, אם זה עם טיעון הגיוני. לדוגמה, משה רבנו שבר את הלוחות בלי רשות. בורא עולם נתן לו לוחות ביד. והוא לוקח את המעשה אלוקים ושובר אותו. זה הרבה יותר חמור. תאר לך אם הקדוש ברוך הוא נותן לך מכתב, ואתה בפרצוף שלו קורא את המכתב. יש חוצפה יותר מזה? הוא לוקח את הלוחות ושובר. ומה אמר לו השם? יישר כוחך ששיברת, עשית טוב. אבל זה כאילו סתירה למה שרצה הקדוש ברוך הוא. אבל בסיטואציה שנוצרה, שעם ישראל חטא למטה בעגל כי חשב שמשה נפטר, זה היה המהלך הכי נכון, שהם לא יתחייבו חלילה לתורה ויענשו. אז יש דברים כאלה. עכשיו, שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם אפשרות לחטוא, זה גם נותן לו את האפשרות לזכות לנצח. כי אם הוא יתכנת אותו, אז הוא יהיה כמו מלאך, ומלאכים כבר יש לו. לכן הוא ברא בריאה שהיא חציה מלאך וחציה בהמה. הגוף שלנו כמו בהמות, והחלק הרוחני כמו מלאכים. והוא רוצה שלנו יהיה בחירה. אנחנו היחידים בבריאה שיש לנו בחירה. ואנחנו כמו הקדוש ברוך הוא יכולים לעשות ככה וככה. אנחנו היחידים. והוא ברא אותנו בצלם אלוקים. ולכן יש לנו את האפשרות גם לראות אותו, כמו שאומרים במעמד הר סיני, לשמוע וברגע מסוים לעבור. ולמה הוא לא מתגלה היום? שיהיה לנו אותו הזדמנות כמו שהיה בתקופת התנ"ך לאנשים, שיהיה פר, הוגן. הייתה היום... פעם ילדה
שבאו אורחים ושמעו שהיא קיבלה את הפרס הגדול בקונצרט של כל המדינה. ובאו אורחים ואמרו שהם רוצים, קשה להם להאמין שהיא זכתה בקונצרט של כל המדינה. מדינה גדולה, מיליונים, אזרחים, בילדה קטנה של החברים שלהם זכתה בקונצרט. אז הם ביקשו שיקראו לה ושהיא תעשה עוד פעם את הנגינה שהיא עשתה שם. והילדה באה ובכתה. היא אמרה, אני לא מוכנה. אז אמרו לה, למה? היא אומרת, כי אני כבר קיבלתי תעודה על זה שאני זכיתי בקונצרט. מה, כל אחד יבוא ויגיד לי לנגן מחדש בשביל שהוא יאמין? אחרי שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה והתגלה, והיו מיליונים של עדים, לא צריך כל פעם מחדש טקס בשביל מי שמסתפק. אוקיי, יש לי עוד שאלה. למה לא? בתורה יש הרבה מחלוקות, בגמרא אולי אם אני לא טועה. כן, בגמרא. בין צדיקים, רבי יהודה וחזל, אם אני לא טועה. כן. איך יכול להיות סתירה במצווה שהשם נתן? הרי מפקד שנותן פקודה לחייל שלו, הוא חייב להיות חד משמעי. נכון, אין סתירה. ברור. אין סתירה אבל במצווה. אבל למה יש מחלוקות? אין סתירה במצווה, אלא שאלה, מאיפה לומדים את קיום המצווה? מניין לנו שלומדים את קיום המצווה? מפה או מכאן? בדרך זו או בדרך אחרת? על המצווה אין מחלוקת, יש תרי"ג מצוות. זה שיש תרי"ג כולנו יודעים. עכשיו מאיפה לומדים כל דבר? אז זה מביא ראיה מפה, וזה מביא ראיה משם, וזה מביא ראיה מפה, וזה מביא ראיה משם. הבנת? פחות או יותר, כן. יופי. עכשיו יש לך ידיעה או אמונה? לא שכנע אותי ממש, אני לא מסופק ממש מהתשובות. לא. אני אומר לך את האמת. אני שמח, אבל תגיד לי ממה לא. השאלה הראשונה שלי, שמה ששאלתי, למה הוא לא מתגלה אלינו, ולמה בני ישראל חטו למרות הגילוי. אז אני אגיד לך את זה יותר. והם עבדו אלילים, שזה יותר גרוע מלהיות אתאיסט. שמעתי. אז אתה עכשיו אני רוצה להגיד לך את זה קצת יותר חריף. אתה אומר, אני לא מאמין. אז אתה רוצה עכשיו טקס מעמד הר סיני. אני לא אומר, אני לא מאמין. רגע, נגיד שאתה אומר, אתה לא מאמין, טקס מעמד הר סיני. אחרי שעה הבחורה הזאת ששאלה, אומרת, אני הגעתי ללוד, ואני לא מכירה את האלוקים, לא שמעתי עליו, אני מבקשת טקס נוסף. אחרי זה ניסע על רמת גן, יש הרבה שם שלא ראו עדיין את מעמד הר סיני, ואז הקדוש ברוך הוא יעשה עוד טקס. בקיצור, יהיה לו טקס חוזר, כל הזמן, כי כל אחד שיתעורר, יש כאלה עוד ישנים עכשיו, לא ראו את הטקס, עכשיו הם קמו מהשינה, אז יהיה עוד טקס, וכל רגע יהיה טקס, כי מישהו לא ראה, ואז איך נשכנע אותו בלי טקסים? כי לשיטתך, למה שהם לא מתגלה ויפתור את הבעיות? לא, לזה אני מתכוון, אני מתכוון, הוא כל יכול, נכון הבורא? נכון. אז הוא יכול להתגלות פעם אחת, בפני כל העולם, גם אומות העולם יראו אותו, וגם המסגל יראו אותו. זהו, עשה כבר. אז שיעשה עוד פעם. למה עוד פעם? עבר 3,000 שנה או יותר. בבקשה, אחר כך כל כמה זמן עוד פעם? זה לא שייך. לא, תגיד לי כל כמה זמן שאני אדבר איתו. כל כמה זמן? זה הבעיה, שאנחנו צריכים להתמודד עם מתווכים ורבנים, ולא עם הבורא עצמו שהוא יתגלה אשר. תראה, לי הקדוש ברוך הוא... איך אני אאמין דרך מתווכים ודרך מלאכים אם הוא לא מתגלה בעצמו? לי הקדוש ברוך הוא התגלה כבר כמה פעמים. בחלום. לא. איך? אני למדתי שיוויתי השם לנגדי תמיד, זה כלל גדול במעלות הצדיקים והחסידים הולכים לפני השם. לי ברור שהקדוש ברוך הוא ממלא כל עולמין. לית אתר פנוי מיני. זאת אומרת הוא נמצא בכל מקום. עכשיו איך אני יודע שהקדוש ברוך הוא נמצא? כי אם אני מבקש ממנו משהו והוא עונה לי, וזה דבר שהוא לא בר השגה על ידי, לא בר השגה, אני לא יכול להשיג אותו. ואני מבקש והוא נותן לי, אז ברור שמי ששמע אותי זה מי שפניתי אליו.
כי אף אחד לא שמע אותי חוץ ממנו, וגם אף אחד הוא לא כל יכול לתת את מה שביקשתי. לדוגמה, אני ביקשתי מהקדוש ברוך הוא שיחיה מת, שמת 20 דקות, תינוק שמת 20 דקות, ביקשתי. נו, אתה מכיר כזה דבר שאם אתה מבקש, אז יחזור לחיים? תראה את הסרט חיו יחיה, ואז תראה שתינוק שיצא לאוויר העולם יצא מת. 20 דקות, סגול, כחול, אין נשימה, יש דוח רפואי, מת. ואני ביקשתי מהקדוש ברוך הוא חיו יחיה. קיבלתי על עצמי מיד תענית 40 יום, ואחרי 20 דקות הילד חזר לחיים. אז אני נפגשתי איתו הרבה פעמים, מאות פעמים, מאות, מאות פעמים בניסים כאלה, שביקשתי אמא שזה לא הגיוני, לא הגיוני. אם אני אומר לאישה בת 47, שלא ילדה מעולם, שהיא תזכה לפרי בטן, והיא הרע, כשהרפואה אומרת שאי אפשר, והרופאים אמרו שאי אפשר, איך זה יכול להיות? אם אני אומר לאדם שיש לו מחלה, שתסתלק המחלה, והיא מסתלקת, בלי ניתוח, תינוק, בן 3 שנים, כבד שלו לא עובד, נס מצולם קוראים לזה, תראה את הסרט הזה באתר שופר.tv, אז מה זה? זה לא הוקוס פוקוס. אז אתה אומר שיש לך כוחות על טבעיים שאתה לא... לא, לקדוש ברוך הוא יש כוחות על טבעיים, אני רק מבקש ממנו שיפעיל אותם. טוב, אוקיי, עדיין. אז מי שקרוב אליו, הוא שומע אליו, כי קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו הוא באמת. אני קורא לבו אמת, אבל... כי אתה עוד יש לך ספקות ממעמד הר סיני. אבל אני רואה אותו כל הזמן, ואתה צריך עוד הופעה מחדש. אני אספר לך סיפור. ש... או, סיפורים לא אני סיפור, אוהב. לא סיפור, חלום כן. שהיה לי, כן. שהבורא התגלה אליי בחלום, הוא נתן לי תשובה לעשות משהו, משימה. הוא אמר לי שהייתי נוהג לשטוף את הבית בימי שישי, והפסקתי לשטוף. בלילה, כן, שחלמתי על זה. אני רציתי בחלום, אמרתי, אני לא רוצה שום מתווכים, לא מלאך, לא רבנים, שום דבר. אני רוצה שהבורא עצמו, ככה אמרתי בחלום, שיתגלה אליי, ייתן לי תשובות. וזה היה חלום שהוא אמר לי, תשטוף את הבית. הוא אמר לי, היית נוהג לשטוף את הבית, הפסקת לשטוף את הבית. זה במסגרת שלא היית אצל סבתא שלך, הייתי גם אצל סבתא שלי, וזהו ידע. אז בעקבות החלום הזה חזרתי לשטוף את הבית, כדי שיהיה לי עוד חלום, אולי יהיה תגלה עוד הפעם, אתה מבין? וזה בקיצור... זה חלום, החלום הזה גרם לי לעשות משהו, מעשה, אתה מבין? אם הוא היה מתגלה אליי במציאות, זה כבר משהו אחר, אני אעשה את כל התרי"ג מצוות בלי בעיה. כן, אבל אתה אחרי החלום כבר רצית להטריח אותו עוד פעם. אתה אין לך בעיה להטריח אותו כל פעם הופעה מחדש. אתה מבין? טוב, אם יכולת לא תשכנע אותי הרב. ברור, ברור. בסדר, תמשיך לחלום ותשטוף את הבית ונראה מה יהיה בהמשך. עוד שאלה יש לו, כן, שאלה אחרונה. מה דעת תורה לגבי חתונה, נישואים והבאת ילדים? למה זה טוב בדיוק? יש מצווה בתורה, פרו ורבו ומילאו את הארץ. צריך שהעולם הזה יתיישב באנשים ולא ישמם בגלמוד. אז צריכים להתחתן בדרך המותרת על פי תורת ישראל, בחופה וקידושין, ולהביא פריה ורבייה, לקיים את המצווה ולהפרות את העולם ולהרבותו. זה מצווה בפני עצמה, אתה אומר. מצווה ראשונה בתורה. אוקיי, תודה רבה. תהיה מרים אותי. ביי ביי. כן, תן לגברת שם.
רב בנו יצחק, אני יודעת שלא צריך לדבר, אבל אני חייבת להגיד, ערב טוב לכולם. כשאני הגעתי לארץ ישראל, כאילו לפני 18 שנה, הייתי נגד דת, ובן היחיד שלי רצה להיכנס לישיבה, והכרחתי אותו להיכנס לשלושה תיכונים. אחרי כמה זמן בעלי הציל את השתי ילדים, והתקפת לב קיבל בתוך הים, ואני התאלמנתי. מה אני רוצה להגיד, שם הייתי ניסים ונפלאות, אני לא רוצה לספר את זה, זה הרבה זמן, וחזרתי בתשובה ממש בחוף הים. ובידיים שלי הכנסתי את הבן שלי לישיבה, אמרתי, עכשיו אתה לא בן שלי, אתה בן של קדוש ברוך הוא. אבל היה סיבה שהתאלמנתי. חזרתי בתשובה לאט לאט, הייתי ככה מנתקת מכל העולם, כל הזמן שיעור תורה, דברי תורה וזה וזה וזה. נכנסתי לעבוד, כמעט חזרתי בשאלה. עבדתי כל החיים עם דתיים. והיה קטע אחד שהייתי חולה. קודם כל אני רוצה לבקש את הברכה מרב. יש לי מחלה בדם ואורס זה כבד. והיה לי מצב שלא יכולתי לשלם על הבית ספר שבת שלי הקטנה למדה. ביקשתי ממנהל, הוא היה חזק דתי ככה, שייך לשס. הוא אמר לי, כאילו מזכירה, הוא אמר, תגידי לה שהיא צריכה לשלם 90%, 10% הנחה. בדיוק אחרי כמה חודשים היה בחירות, אלי ישי בא לבן אדם דתי, והתחילו להשפיע עלינו שאנחנו נבחור שס. הייתי מאוד כועסת, אמרתי, הצבעתי ככה, אמרתי, אני רוצה להגיד ככה, אני בוחרת שס רק בגלל שאני חזרתי בתשובה מקיימת תורה ומצוות. אבל ככה אני לא מאמינה באף דתי. למה? כל הדרך שרואה אני מתאכזבת ומתאכזבת. הוא אמר, מה קרה? הסברתי, הוא אמר, 90% יש לך הנחה, 10% את משלמת. זה היה לו פעם ראשונה ופעם שנייה, גם בן שלי נכנס כמה, לפני כמה שנים, עבד בתור בחור ישיבה, וגם אטום מאבא, הוא היה זקוק לכסף. חודש שלם הוא עבד על שס, הבטיחו לו הרבה הרבה, ולא שלמו גרוש. אכזבה גדולה הייתה, הוא יצא מישיבה. כל הדרך ככה. אני רוצה להגיד, שבדרך על כל החיים אני כאילו קיבלתי חיזוק מכל הקלטות של רב הכבודו. תודה רבה לך, שיהיה לך בהצלחה. אני בתור אלמנה מאחלת לך הצלחה. אמן. ובבקשה, ברכה. ברכה. מה השם שלך? צביה סווטה בצרה. צביה סווטה בצרה, רפואה שלמה מהרה. אמן. יוסף חיים בן מרים. נזכה לב. רפואה שלמה מהרה. אמן. כן, תן לבחור שם על יד הזה, כן. הרואה אותנו בסדר? כן. אז רצינו לדבר עם הרב קצת על המפלגה, אם אפשר. קודם כל, נגיד שאנחנו מאוד אוהבים את הרב, וכבר לפני 10 שנים... זכינו לזכות להתקרב לתורה, הרבה דרך הרב גם, הרבה דרך ההרצאות, ואנחנו גם היינו מפיצים את הדברים של הרב. עכשיו אני בוגר כלכלה, כשהייתי סטודנט, בדיוק היה את כל העניין של השוויון בנטל, ועדת לסנר, והרב הוציא את הסרט המנצחים. אז כל מי שהיה מדבר על זה שם במכללה, במכללה מינהל, הייתי מראה את הסרט הזה, מי שהיה מוכן לשמוע, והרבה מאוד השתכנעו מהסרט, וגם הסרט שהרב דיבר עליו, החיו יחיה, אנחנו בעצמנו, איזה 4 קרטונים הפצנו, בעצמנו ממש, אני ועוד חבר, אז כל הזמן היינו מפיצים את הדברים של הרב. עכשיו, שהרב עובדיה והרב שלום כהן דיברו במוצאי שבת, יום ראשון הרב התייחס לאכול, נכון? נכון. דיבר שם על הכל. שמעתי את ההרצאה בשידור חי באינטרנט. רק יש כמה דברים שהרב לא התייחס, והייתי רוצה לקבל על זה קצת מידע מהרב. לדוגמה, עקבתי על כל הסיפור הזה מאז שזה התחיל לפני חודש, כל הפרסומים בכיכר השבת. דרך אגב, למה הרב אומר תמיד כיכר השבת? אני לא מבין את זה.
למה הרב תמיד אומר את זה? זה אנשים שעובדים שם, מסכנים, מה הם עושים? הם כולה עיתונאים, ואם את העובדות, זה אמר ככה, זה אמר ככה. אם הם שומעים את הרב אומר את זה, יכול להיות שגם הם נעלבים, לא? הם שבבניקים שעוברים על התורה, והם עוברים גם על דברים יותר חמורים. למה, שמביאים את הדברים? לא, אני מכיר שם כמה חבר'ה שם. אין בעיה, אז הרב מכיר. כן. בכל מקרה שהרב דיבר על כל המפלגה שהוכיז על זה, דיברת בהתחלה על לחם בשקל, ועל המעם, ביטול המעם וכל זה, אז הרבה אנשים היום מדברים, נצביע על הרב אמנון, נצביע על הרב אמנון, אני זוכר בהתחלה אף אחד בשס לא דיבר כלום, שום מילה לא הייתה. רק אחרי שהרב עלה בטלוויזיה, לא יודע מה השם שלו, זה שנתת לו לאכול ג'חנון, הראו את זה בחדרי חרדים, שהוא נשרף מהחריף שלך, לא יודע מה השם שלו. חיים אתגר. כן, בסדר. אז שהרב עלה אצלו, שמה, דרך אגב, באותו יום שהרב הכריז על זה בפעם הראשונה, אני זוכר, אז אמרו לרב שמה, מה אם הרב עובדיה אומר להצביע שס? אז הרב אומר, זה לא, מה הבעיה, נגדיל תורה ונאדירה. ממני הוא מנח, התקלה סילה, נכון? זה היה המילים של הרב בדיוק. שאין פה בכלל מחלוקת עם הרן ושום דבר. אבל אצל חיים אתגר הזה, ועדיין אף אחד משס לא דיבר. אצל חיים אתגר, הרב, הוא שאל את הרב, אלי ישי, אריה דרי, הם שלוחים של מרן, הם זה, והרב אמר לו ככה בטלוויזיה, שאנשים לא שורי תורה ומצוות רואים. הרב אמר לו, הרב לא קובע כלום, יהודית ומשה קובעים לרב. ואז התחיל כל המחלוקת. אני צודק? לפני כן היה משהו? בדי, 4 שנים כבר לפני כן יהודית לא הכניסה אותי לבית. אבל כן, אני זוכר שהרב אמר את זה, ואני זוכר גם לאבדי, לא שאני בא להשוות חס וחלילה, אבל אני זוכר גם, באמת לא בא להשוות בשום פנים ואופן, אני לא בא, מי אני בכלל שאני אעיד על הרב, אבל גם אמסלם אמר, לא מכניסים אותי לרב עובדיה. והוא צודק. והרב עובדיה אבל אמר במוצא שבת, יש כאלה שאומרים שלא מכניסים אליי, אני קובע מי נכנס אליי ומי לא. אז יש מצד אחד הרב, שאנחנו מאוד אוהבים טוב ומאוד מעריכים טוב, ויש את מרן שאומר, אל תשמעו לאלה שאומרים את זה. קודם כל, אל תעמיד את זה במצב שאנחנו נצטרך להוכיח, אתה מבין? כי זה לא נעים. דווקא זה מה שאנחנו רוצים, אני רוצה את ההוכחה. לא, אי אפשר, אתה לא רוצה, אתה אומר שאי אפשר להאמין ככה וככה, אלא ככה וככה. ואז אני צריך להביא הוכחות, ואני צריך לפרוח את דברי הרב. אני לא רוצה לפרוח את דברי הרב, אני אומר מה נכון לגביי. ואני יודע שזה נכון גם לגבי אחרים. הרב יעקב יוסף לא נכנס במשך שנים כשהוא הבן שלו. הרב דוד סילק אותו צבי חקק בזמנו מהחדר שרצה להוריד את התפילין. אחרי שהוא פרסם בעצמו את הדברים, אז אחרי זה הצריכו את הרב להגיד שאין דבר כזה וכו'. נכון, אמר את זה, כן, בדיוק. זה מה שאני אומר, מכריחים לפעמים את הרב. מה זה מכריח? מישהו יכול להכריח את הרב להגיד? מישהו יבוא לרב יכריח אותו, תגיד ככה וככה? כן, כן. לרב אפשר לעשות את זה? לך הרב, אני מדבר לך. מישהו יכול לבוא לרב להגיד לו, הרב, תגיד ככה וככה? אתה שומע, שמעת עכשיו שיחה מחוץ לארץ של בן אדם שאומר שהנכד... לא, אמר, בסדר, מה? אני חייב להאמין לו? אתה לא חייב כלום. הרב עובדיה אומר, אומרים לא להאמין לו, אבל שהוא אומר אני חייב להאמין. אתה לא חייב להאמין לשום דבר, אתה יכול להאמין למה שאתה רוצה. אבל אתה צריך להבין, כשאומרים לך אנשים דברים מסוימים, תבחן אותם. הרב עובדיה כשדיבר במוצא שבת, הרב שלום כהן אמר דברים. וכשהוא אמר את הדברים, הוא אמר שכל דבריו של הרב שלום כהן אמת. נכון. אבל הוא לא שמע מה הוא אמר. הוא לא שומע. אוזן אחת הוא לא שומע בכלל. באוזן שנייה צריך לצעוק לו באוזן. אז הוא לא שמע, הוא אמר על דעת שמה שהוא אמר זה נכון. אבל הוא לא שמע מה אמר. זה שאוזן אחת הוא שומע, זה אומר שגם באוזן שנייה הוא שומע. עד פה שמעת מה שאני אמרתי עכשיו? כן, שמעתי בטח. זאת אומרת, כשהוא אמר שמה שהוא אמר זה נכון, זה על סמך זה שהוא אומר שמה שהוא אומר זה נכון. לא מצד השמיעה. תקשיב טוב מה אני מעלה. כן, מקשיב. אם הוא היה שומע מה שהוא אומר, אני לא יודע אם הוא היה מסכים. כי הוא לא התבטא... בלשונות של הרב שלום כהן. הוא אמר רק, למה הרב נפרד מאיתנו? למה? הוא שאל שאלות רק. הוא לא טען טענות. גם ראו את הקול שלו, הקול שלו יחייך. אם הוא אמר עליי במכתב המזויף, הקדיע תבשילו, הוא לא צריך להתייחס אליי בלשונות, למה הוא נפרד מאיתנו? מה השאלה למה נפרד? הרי הוא הקדיע את תבשילו, אני כתבתי עליו. הוא היה צריך לדבר נגדי, אתה מן עוד יותר בהם. זה הוכחה. זה הוכחה, בגלל שהוא לא אמר ברבים, הרב הגדיח את השילון. שמעת מה שאני אמרתי? שמעתי כל מה שהרב אומר. ואתה מבין בכלל מה אני אומר? אני שומע בשתי אוזניים. יופי. כן. עכשיו תגיד לי באיזה עיתון אתה כותב. עיתון? כן. לא עיתון, שום עיתון. אתה לא כותב בעיתון? לא כותב בשום עיתון. אני מכיר אותך אבל מזמן. אני כותב בעיתון? אבל אני מכיר אותך מזמן. אולי הייתי בהרצאות של הרב בלוד. לא, לא בלוד. היית כתב בזה במקום.
אתה לא כותב באיזה מקום? שום מקום, הרב יבדוק אותי. שום מקום. עכשיו אני רוצה... רגע, אז אתה הבנת מה אמרתי? כן, הבנתי, אבל... אסביר עוד פעם. אני רוצה להתייחס אבל, אני רוצה להתייחס למה שהרב אמר. הרב אמר על הרב דוד יוסף, על הרב יעקב יוסף, אבל יש את הוידאוים שהם נכנסים אליו, שהרב יעקב יוסף, שהוא נכנס להזמין אותו לחתונה. גם אני נכנסתי, אבל עד שהפסיקו אותי. זה עכשיו, זה לא משהו חדש, זה לא משהו מלפני שנים. עוד פעם. אני תמיד נכנסתי, עד שהפסיקו אותי. מי הפסיק אותי? יהודי. זהו. למה? בגלל שאני יצאתי נגד יניב... כל הסרטונים האלה ראיתי. אתה שומע? כן. בגלל שיצאתי נגד הזמר, יניב מרחיק משיח. נו, באמת הרב. באמת למישהו אכפת מהזמר הזה? היא מוקלטת, היא מוקלטת. השמעתי את ההקלטה. איפה, איפה? אני יכול לראות את זה באתר? בטח. באיזה הרצאה? גם באחד הרעיונות אמרתי את זה. לא, לא, הרב אמר שיש לו הוכחות. לא, נשק יום הדין ושהוא לא משתמש בהם. זה לא נשק יום הדין, זה קטן עליי, זה קפצון. זה... אז הרב יגיד לי איזה הרצאה, אני רוצה לשמוע. בסדר גמור. אני רוצה לשמוע. גם אם הרב אמר מקודם לאו... שבע פעמים אמרת, כמה פעמים אפשר להגיד... לא, גם הרב אמר לאו שיש לך הרצאה, החלטה של פוסק. אני יכול להמשיך. אפשר לשמוע גם את זה? לא, אתה לא. אני יכול להמשיך? אז אמרתי, היא אמרה ככה. אני, מה היא אמרה? אבנון יצחק מחוק אצלי. אני מדברת עם רגש. זהו. זה שמעתי את הקטע הקטן, ואם הייתי משמע יותר, היה יותר פדיחות, אז לא שמעתי את הכל. אבל זה הקטע שהיא אמרה, אבנון יצחק מחוק אצלי. מה פירוש מחוק אצלך? מה זה אומר? כאילו מה אמרת? הוא לא ייכנס, כי שלחתי שליחים לרב עובדיה הביתה, משלחת, שהם ייכנסו להגיד לרב שאני מעוניין להיכנס אליו לדבר איתו. היא לא נתנה להם להיכנס. מה הטענה? אמנון יצחק מחוק אצלי. אז מי עומד בדלת ומכניס? מי קובע? מי ייכנס? היא עמדה בדלת. עכשיו, אם אני רוצה להיכנס לדבר איתו על הצלת עם ישראל, אני יותר חשוב משחקן כדורגל שנכנס לרב, ואחרי שהוא מקבל צ'פחות וברכה חוזר לשחק בשבת? פשיטה. פשיטה. אז איך היא מעיזה לחסום אותי? מי היא שתחסום אותי או דומים לי מלבוא לגדול הדור ולהציע לו מה שיש לי להציע? אני רוצה להציל את עם ישראל. גם הוא רוצה. בואו. ולי יש הצעה. לא מעניין אותה. אתה מחוק אצלי. נקודה. זאת אומרת, כל הפתרונות שיש לך לעם ישראל, כל הישועות, כל ההצלות, נישט וגור נישט. יותר מזה. גם בעלה. משה. כשבאתי לבקר את הרב, כשהיה חולה בבית חולים, ביום שישי, עליתי עם בניי, נסעתי בשעה שתיים הגעתי, בפתח עומד, ולא נותן לי להיכנס. והדלת הייתה פתוחה למחצה, וראינו שהרב יושב בהכרה מסודר על הכיסא. אמרתי לו, זה זכות שאני אברך את הרב, כי יש לי שתי זכויות בכל אופן, והוא צריך במצב הרבה כזה. הרבה יותר. כי ירמיה הנביא אומר, מוציא יקר מזולל, כפי תהיה, יש לך כוח בפה, כמו הקדוש ברוך הוא. אז אני רוצה לברך את הרב, זה אבא שלו. לא תיכנס. אמרתי לו, אבל אני כבר פה, הגעתי במיוחד בני ברק. לא, תברך מבחוץ. בשביל זה הייתי צריך לעלות לירושלים, אני יכול לברך גם הבית. באתי לשמח את הרב שיראה אותי, שיהיה לו שמחה, וכשישמע שאני מברך, שבעזרת השם יתברך, יהיה מאושר. מי לא רוצה בשעה שהוא חולה, שיבואו צדיקים לברך אותו. לא נתן לי. מה יש? מה הנזק שאני אעשה? אחות כן יכולה להיכנס. דוקטור כן יכול להיכנס. למה אני לא יכול להיכנס? אתה רוצה להלביש לי חלוק? אין בעיה, תלביש לי חלוק. אפילו שבאתי עם חלוק. זה מה שאני טענתי. על זה היה לי הטענה. בסדר, אבל אני אומר, משמיעים את זה בטלוויזיה, אנשים שומעים את זה, אנשים לא יודעים לזלזל ברב מזה. לא, לא, לא. אומרים, קובעים לרב דברים. לא, לא, לא. בפסקים אנחנו סומכים עליו, בכל דבר לא. אני אלמד אותך, אני אלמד אותך.
כשהם שואלים, הם יודעים מה הם שואלים, והם יודעים גם מה קורה בבית, והדברים נכתבו כבר בעשרות אתרים לפני כן, ואני אקדים לך עוד דבר. איזה אתרים? לא, כל האתרים. אמר הרגע לא לשמוע לאתרים, אבל. תקשיב, תקשיב. אל תתפלפל פלפולי סרק, לא, תקשיב. לא, למה פלפולי סרק? אני אומר מה שהרב אומר, באמת. תקשיב, תקשיב. הרב דוד יוסף ואחותו עדינה דיברו נגד הרב. אתה יכול לראות את הסרטון שלהם אולי? אני אראה לך שלפני, לפני שאני דיברתי, הדברים התפרסמו בטלוויזיה. הם דיברו בטלוויזיה נגד משה ויהודית. והם אמרו שהם, אתה יודע מה, למה שאני אגיד? אתה תראה מה הם אמרו, ואחרי הסרטון תגיד לי, מי אמר את הדברים שמשה ויהודית לא נותנים להיכנס לבית הרב? אני או בני הבית? בבקשה, בוא נראה. שתי דקות ותוכל לראות. בינתיים עד ש... הוא יראה, רציתי לדעת בינתיים, מי מהציבור פה הולך להצביע כוח להשפיע, להרים את הידיים. השתבח המורה בלי עין הרע. אז רגע, רגע. עד שאתה מוצא, תשמיע להם את השיר עוד פעם, שלא ישתעממו, שיתרגלו אליו. לחם בשקל זו לא קלישאה, כוח להשפיע זה שם המפלגה. נעשה הכל לטובת הציבור, תאמרו לממשלה ושיהיה להם ברור, אני ואתם נצביע כוח להשפיע, אני ואתם נצביע כוח להשפיע, אני ואתם נצביע כוח להשפיע, אני ואתם נצביע כוח להשפיע. קרקעות הקיבוצים לזוגות צעירים, ביטוח רפואי ב-20 שקלים, כוח להשפיע, כולנו נצביע, בשם השם נעשה ונצליע. אני ואתם נצביע כוח להשפיע, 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 כוח להשפיע, כוח להשפיע. מחזירים השלטון לעם. כן, בבקשה שימו לב למסך, קבל את האור. מוצאת שמו משורבב בדברים שריח רע. למבקר המדינה הועברה באמצעות קבל תלונה לפי ההנהגת ש"ס מנסה להשתלט על תפקידי רבני הערים ברחבי הארץ על ידי מינוי מקורבים, ואלו בתמורה יקדמו את האינטרסים הכלכליים והפוליטיים של משפחת יוסף, בעיקר את עסקי הכשרות של בדץ בית יוסף. 22. רק אדם קרוב במיוחד יכול היה להדליף החוצה את הפרטים. החשד נפל מיד על בנו של הרב עובדיה יוסף, דוד יוסף, שהורחק ממעגל ההשפעה בבית אביו, ומתמודד עכשיו נגד אחיו, הרב יצחק יוסף, על התפקיד הנחשק, רבה הספרדי של ירושלים. בסופו של דבר, יצחק יוסף הוא המועמד המוביל, בזכות העובדה שהוא נהנה מתמיכה בבית הרב. תמיכה בבית הרב זה אומר שאחיו, הרב משה יוסף, ואשתו יהודית תומכים בו. והיום
הזוג משה מיהודית יוסף מנהל כמעט הכל בשס. אמן יקירי, אמן יקירי. משה יוסף בעצם הוא הבן הצעיר של הרב עובדיה יוסף. הוא הגיע לגור במחיצת אביו באותו בית. הוא ורעייתו יהודית הם הצליחו ליצור שליטה כמעט אבסולוטית גם על הלוז של הרב עובדיה וגם על ההחלטות שהוא מקבל. ששניהם בעצם אחורי הקלעים מנהלים את יד שס, אולי אפילו במובן מסוים מנהלים את המדינה. הרב יצחק יוסף המועמד לרבנות ירושלים. המועמדות זו נועדה לקדם את המטרות המסחריות של בד"ץ בית יוסף, העומדת תחת שלטונו של הבן האחר של הרב עובדיה יוסף, הלא הוא הרב משה יוסף. בד"ץ בית יוסף הוא הכסף הגדול. הרב עובדיה הקים את בית יוסף כדי לקדם את עקרונות הכשרות שלו. בנו משה מונה לפני כמה שנים לעמוד בראש הבד"ץ. ידידו, השר אריאל אטיאס, היה המנכ״ל. תחת שליטתם הפך בית יוסף לאימפריה כלכלית המגלגלת עשרות מיליונים. יש פה אנשים מסוימים שמחפשים כוח, וכמו אחי הקטן, וכל אלה, והם השתלטו, הוא ואשתו השתלטו על כל העסק. אז איך עושים מיליונים מעסקי כשרות? הלכנו לראות איך זה עובר. שלחנו תחקירן לבדץ כדי לשמוע על הדרישות שלהם לפתיחת מסעדה למשל. אצלנו בבדץ בית יוסף, הבקשות חייבת על תחת צמודה, אז אנחנו לא נחייבת על כך המשגיח שלא יעשה כלום במקום, אנחנו יכולים לקחת בלמן שגם לעבוד במקום. כל עונה לא עבוד בבזויות, הוא לא ישתף לצוקות, הוא לא ישתף גלים, הוא עובד שלך במקום, אבל מתאמן. ואז בעצם אני משלם השכר חודשי. כלום תשנה את השכר חודשי. כן. ולאן הולך הכסף? איזה יופי פה? המערכת היא מאוד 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 גדולה והמון הוצאות. המון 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 הוצאות. מעל המשגיח כשרות יש מפקח כשרות. מעל המפקח כשרות יש פיקוח ארצי. מעל פיקוח ארצי יש את ראשי הבד"ץ שגם הם בודקים את כולם. הבד"ץ הוא כסף, אבל מעבר לזה הוא עוצמה. הוא עוצמה כי זה המון משרות. ואחרי המשגיחים צריך תעודת הכשר, ותעודת הכשר זו אגרה חודשית. וכמה זה עולה? יש אגרה חודשית, מעבר לתשלום למשגיח, שהיא אומרת אגרה חודשית. אנחנו מסתכלים לפי כמה עבודה יש לנו בעסק. האנשים שלי צריכים להגיע למקום עם רכב, זה רכב, זה דלק, זה טלפונים. האגרה של התעודה היא סדר גודל, זה נע בין איזה 1,000 שקל לחודש, עד אזור 4,000-5,000 שקל לחודש, אני מדבר מסעדונת. בסדר, אני לא מדבר על מפעל ענק, ששם הסכומים הרבה יותר גבוהים. ועל כמה עסקים חולש בד"ץ בית יוסף? בד"ץ בית יוסף היום זה גוף קשות מאוד גדול, יש לנו קרוב ל-500 בקורקטים. 500 בתי עסק. אז בעצם יש 500 בערך אנשים שמטעמכם שעובדים בבתי עסק האלה? יותר מ-500. אם אני צריך משגיח בפתיחת סגירה, והעסק פתוח מ-8 בבוקר עד 12 בלילה, זה לא יכול להיות בן אדם אחד. זה יותר שני אנשים. אבל אולי יש תחרות בשוק הזה. כמעט ואין אף בן ספרדי שמעיז להתעסק איתם או להתחרות בהם. הם אין, בוא נקרא לזה ככה, האגד של עולם הכשרות. הבזק של הטלפוניה עד לפני המהפכות הסלולריות. כל גוף כשרותי אחר שקם, ישר הם נלחמים בו, הם בטוחים לפעמים קשרות, לפעמים פחות. לבית יוסף יש גם מותג של בשר ועופות בשם עטרה. ואם אתה רוצה את ההכשר שלהם, אתה חייב לקנות את המוצרים שלהם, רק את שלהם. יש לך מותג שנקרא עטרה. כן. המותג הזה הוא תחת קשרות בד"ץ בית יוסף. אתה יודע, דורשים שיעבדו רק עם העופות שלנו. ומה עם המחיר? אז העוף של בד"ץ בית יוסף עלה 18 או 19 שקל. כן. או 19 שקל. כשעוף של רבנות עולה בסביבות ה-15 שקל. ה-4 שקל זה הפער. פער בבד"צית... זה עמלה לקופה הפרטית של בד"ץ בית יוסף. כשמדובר במאות טונות של בשר בשנה,
מגיעים להכנסות של עשרות מיליוני שקלים. התמונה מתבהרת. משה יוסף, לדעת רבים, מריץ את אחיו יצחק לתפקיד הרב הראשי. אין שום ספק שרבנות ירושלים זו דרך נהדרת לקדם בדת. רבנות ירושלים היא רבנות מאוד נחשבת. עכשיו, עסקים בירושלים חייבים את הרבנות של, חייבים את ההכשר של רבנות ירושלים. עכשיו נשאלת השאלה עם איזה בדצים הרבנות תשתף פעולה. די ברור שאם יצחק יוסף יהיה הרב הראשי של ירושלים, בעלי העסקים בעיר, מפיצריה השכונתית ועד המלון הגדול, יבינו מאיזה בדץ כדאי להם לקבל הכשר. אמרו שמלמה משה מריץ את יצחק, כי זה יאפשר לו להשתלט על, על הכשרות הזה באמצעות הבדץ, ושאם אתה תיבחר, אתה תהיה ענייני, לא... וזה, אז יש בזה דבר, יש בדבר הזה... יש בזה גם, היו דיבורים על זה. חלק מהעניין שאני לא מומד, כי היו דיבורים על זה גם לפני זה. כן. ואני לא עובד על אנשים ואומר להם, אתן לכם את הכל, ואחר כך רגילה הם חפשו אותי. כן. אני לא רוצה לעבוד על אנשים. מי שמנהל ביתם הרב משה יוסף בהליך הבחירות זה שר הדתות, וזו שמונה על ידו אבנר אמר שחיינו הוא האיש הכי קרוב לרב יצחק יוסף, שניהם שהוא ביחד ובררו את הבתי כנסיות שנציגיהם נבחרו ברב. אבל לא רק בירושלים, גם בערים אחרות מנסה הנהגת ש"ס למנות את מקורבי הרב שמחויבים לעסקי הבד"ץ המשפחתיים, ביניהם את הרב בנימין אטיאס, אחיו של שר הבינוי והשיכון, לרב העיר פתח תקווה, ואת יעקב צ'יקוטאי, חתנו של הרב עובדיה יוסף, לרבה של מודיעין מכבים רעות. כל התעשייה שנוגעת למינוי רבנים קשורה בסוף להכשר. דוד יוסף אמנם הספיק להכחיש כל קשר לתלונה שהועברה למבקר המדינה, אבל בש"ס לא חוסכים מאמצים כדי לגלות מי הוא המדליף. נפגשתי עם השר אלי ישי, לבקשתו, פרסתי בפניו את הדברים. כולם מנסים שהוא בדרכים קצת מתוחכמות או בדרכים פחות מתוחכמות לדלות ממני מידע. ובינתיים, עד שמבקר המדינה יאמר את דברו, יאלץ אלי ישי להרפות מתוכניתו לקדם את מינויי המקורבים, כשמעבר לפינה עורב לו אריה דרעי. שם המשחק האמיתי כאן הוא יום לאחר 120 של הרב עובדיה יוסף. אז כל האמוציות והמאבקי הקליטה יצופו, כשסיעת ש"ס תתפרק ותוקם סיעה ספרדית חדשה, או שעל חורבות סיעת ש"ס יגיעו אריה דרעי והרב עובדיה יוסף ויקימו תנועה חדשה. תודה. כן, אז אני לא הראשון שדיבר בעניין. הילדים הלכו וסיפרו את הסיפור של הבית ואיך הכל מתנהל. לא אני. אבל אני, כששואלים אותי שאלה, אז אני עונה. לא מתחמק. תודה. רק אם לא, אם אפשר להמשיך שנייה עוד משהו קטן. כן. תגיד למה מפריע? מה כל הכלות? שואלים, אה? אז רצינו לשאול את הרב, באמת מעניין מה שהרב דוד יוסף שם אמר, אבל כל השאר זה אנשים שהם בכלל לא קשורים לתורה, עמותת חדוש ועותרים נגד התורה. אני לא מדבר... מה העניין בבדת? כל בדת עושה את זה. ובאמת שייך להגיד שרב ראשי יכול לקפות על מסעדות לקחת בדת? דבר, איך רב ראשי לא יכול לעשות את זה? לא חשוב, נו, תלמד פעם דברים. עכשיו אני לא הבאתי את זה בשביל הכשרות, הבאתי את זה בשביל שתראה שהאחים מדברים... על משה ויהודית שהשתלטו על הבית ועל הרב. זה לא אני אמרתי, זה הילדים. מה אתה רוצה ממני? תודה רבה. כן. שאלה אחרונה. הנה הבחור פה, שורה ראשונה.
מישהו רוצה ציציות? כיסוי ראש? תכף. כן. שלום כבוד הרב. שלום. ידוע שכל מי שעורק על פני חברו, כל המגעיל את חברו, אינו חלק לעולם הבא, נכון? הרק בפני חברו, כן. אז איך כל החכמים אומרים את זה, אם אומרים שמי שאומר את תהילה לדוד, מובטח לו שהוא בן העולם הבא, וכל השנה הלכות בכל יום מובטח לו שהוא בן העולם הבא, וכל ישראל יש שם חלק לעולם הבא. כשמקיימים את מה שקוראים, ומבינים את מה שאומרים. אבל כתוב כל האומר, לא כל המקיים. נכון, אבל אומר ומבין ומקיים. רק אמירה בסתם, זו לא הכוונה. אין אמירה בלי כוונה. אין אמירה בלי קיום. אם אדם יגיד, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ולא יתכוון לקבל על עצמו עול מלכות שמיים, הוא לא קרא קריאת שמע, והמטרה היא לא הקריאה עצמה, אלא הכוונה שבקריאה. יש לי עוד שאלה. בבקשה. כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה הרף ממני, כאילו לו את הדרך. כן. אז איך הקדוש ברוך הוא אומר דבר כזה למשה? הוא לא יכול ישר להשמיד את עם ישראל בלי לשאול את משה? הפוך, הוא רצה שיתפלל עליהם משה, לכן אמר הרף ממני, כאילו זה תלוי בך. אם אתה לא תרפה, אם אתה תרפה, אז אני אכה אותם. אבל אם אתה לא תרפה, אז אני לא אוכל להכות אותם. לכן הוא אומר, תעזוב אותי, תעזוב אותי, תעזוב אותי. אתה מבין? כמו שאומרים, תעזוב אותי. זהו, זה מה שהוא אמר לו. הבנתי אוכל? תהיה בריא. תודה רבה. אני מודה לקהל הנפלא. כוח להשפיע. תן להם עוד פעם את השיר. שקל זו לא קלישאה, כוח להשפיע זה שם המפלגה. נעשה הכל לטובת הציבור, תאמרו לממשלה ושיהיה להם ברור, אני ואתם נצביע פז, כוח להשפיע.